השעה עכשיו 4:00 לפנות בוקר, אני התעוררתי כי פשוט היה לי חם. ואני מתארח פה אצל חבר ואח שלי היקר. אז אני רוצה לאחל לכל מנויי חריף היקרים שיהיה לכם קודם כל קיץ מדהים. ורוצה לאחל לכולם שיהיה לכם חופשה נעימה, חיים יפים. וכל יום שאתם קמים, אתם סוג של נולדים מחדש. אז בשביל להוריד את השיר שלי החדש, נולד מחדש, תלחצו פשוט רק פה, הגיעה קטנה, לחיצה קטנה, והשיר אצלכם כבר על המסך, בבית, תשמעו, תתענגו, ושיהיה לכם חיים יפים ומאושרים. כמה טוב לי איתך, כמה את מיוחדת, כמה טוב לי שאת כל כך מאושרת, כמה טוב לי איתכם. לחיצה קטנה, השיר אצלכם. אוהב אתכם.